Ani loco auto. Nene, tuo? Mi sono atrás. Ai, nene. שאולח הולך בשמיים ורשת. יש אחד עשה בצורת מגן דוד, שחר. הם לא רגילים לזה, גבריה לא רגילה לזה, מה שהולך שם. איזה תינופת, איזה זה, הולכים לשירותים, רואים תינופת, ניירות, בלגן, הכל על הרצפה. וואי, מה שהולך שם. אה, פינו את הזבל, כמה היה זבל שם? וואי, זה...